פונקציות. אז הנה, מהן היא אחת הפונקציות בתוכנית? פונקציה יכולה להפעיל פונקציות אחרות, ואומרים לזה לקרוא. לקרוא לפונקציה זה להפעיל אותה, כן? אנחנו נראה. וכמו שהסברתי בהקדמה על השיעור, שחלוקה לפונקציות מונעת שכפול קוד. אני לא צריך בכמה מקומות בתוכנית לחזור על אותו קוד אם אני צריך לבצע את אותה מטלה בכמה מקומות. וגם מאפשרת להשתמש באותה פונקציה או באותה קבוצה של פונקציות בתוכניות שונות. היא גם מאפשרת לחלק תוכנית גדולה בין אנשים שונים. זה לא בשקפים שלכם, אבל זה גם. כן. איזו הוצאה זאת? אתה יכול לפרט? אני שמח שבכל זאת הרוב נשאר.